מדהימה. אבי, אז מה, אנחנו רוצים שתהיה מדהימה יותר. כן. מה אנחנו עושים לילדה היפה הזאת? נעשה דירוג קל, עם איזשהו משהו שובבי קצת. בלי הרבה מספריים? לא, בלי הרבה, ממש טאץ' בקטנה, לעצב אותו יפה, שיהיה שובב, תוסס, צעיר ודינמי. היא תשמור אין לי שכל ספק שערה שאתה מוציא, תשמור עליה. ברור. תשמעי, אחד, את רואה אותו, שרון, את עושה וואו! והשני, וואו! וואוי! חביב. מאוד מאוד שונים, אבל שניהם מיוחדים מאוד ומקסימים. הולך להיות מעניין. שלב התספורת סיימנו, נתחיל בשלב העיצוב. אחלה, תודה. נראית פצצה, מותק, את מוכנה לדייטים. יואבי, תודה, מה זה מהמם? אהבת? חבל. מקסים, שרון. יפה לך מאוד, צעיר. מהמם, לא תשמעי. too much. את. ביי, אבי, להתראות. ביי, תודה. אהלן, מה העניינים? בסדר. איך היה? נהדר. איך היה, פנינה? היה משהו. מה? מצאת משהו בשבילך? לא, כולם לא העניינים? בשנתון.